שאלה לי אליכם, למי אתם הולכים להצביע בבחירות הקרובות? לביבי, לגנץ, ללפיד, לגבי, או אולי לבנט ושקד, כחלון? תעשו לי טובה, עדיף לשים פתק לבן. הרי הסקרים מראים מי מוביל, אז בוודאי שאחד מהם יבחר, כי אלו המועמדים היחידים שיש. אבל מה אם אני אגיד לכם שיש עוד אפשרויות, יש עוד דרכים אחרות לבחור חוץ מהמועמדים שציינתי? מתי לאחרונה שמעתם על דמוקרטיה ישירה? לא שמעתם? מעולה, בשביל זה אני פה. קוראים לי אלישי ואני מקדם דמוקרטיה ישירה. כאן, אצלנו, במדינת ישראל הדמוקרטית. אבל רגע, אם מדינת ישראל היא דמוקרטית אז זה אומר שכל אחד יכול לבחור ולבחר, נכון? התשובה היא לא. שאלה, מדינת ישראל מתנהלת כאוליגרכיה נבחרת למחצה. המשמעות היא מיעוט ששולט במדינה ורק למי שיש 100,000 שקל ומעלה יכול להיבחר ולהריץ מסע בחירות לכנסת. אז מה הבעיה בעצם? הרי זה עובד ועבד עד עכשיו. לא, חד משמעית לא, לא עובד אלא עובדים עלינו במקום שהם יעבדו בשבילנו כנציגי העם. כדי למנוע מצב כזה צריך לשנות את השיטה, להחזיר לעם את זכותו הטבעית להשתתף בתהליכי קבלת ההחלטות כל ימות השנה, ולא להסתפק רק בבחירות לרשויות. איך עושים את זה? על ידי שימוש בכלי התקשורת הטכנולוגיים שנגישים לכולנו. כן, כן, קבלת החלטות מהפלאפון, מהבית. תחשבו על זה רגע. משאל עם, כל האזרחים נכנסים לאפליקציה, מציעים פתרון, מצביעים ומשפיעים. לחברי הכנסת לא נותר דבר מלבד מלפעול לקידום ההחלטה, שהתקבלה ברוב קולות במשאל העם. זוהי דמוקרטיה ישירה, להציע, להצביע, להשפיע.